שימו לב לארומה במרכז הרפואי שמיר, שלט המתיר את האישון עין לא קיים כאן, מאפרות בכל השולחנות, האישון מותר חופשי חופשי, כאשר במפורש יש שם בכניסה לבית החולים שלט שאומר שרק בפינות אישון מותר לעשן. אין שום שלט שמותיר אישון כאן, לא אמור להיות גם, כי אנחנו נכנסים דרך הכניסה הזאת וחייבים לעבור דרך האישון.